אתם כבר פה. לא, בסדר, פשוט חשבתי... לא, בסדר, שבו, גם אני, כיסא, כן. אז מה שמו, המנהל הושיב אתכם מול הטלוויזיה כדי שהנודניק הזה מהבטיחות יוכל לתת לכם המון עצות, מה? אני רואה על מה אתם חושבים. נו, מה כבר החוכמולוג הזה יכול לחדש לנו? נכון שזה מה שאתם חושבים? טבעי. בני אדם עובדים 20-30 שנה בתעשייה, מכירים את העבודה שלהם מכל הכיוונים, פתאום בא פרצפלוך כמוני שחושב שהוא המציא את הבטיחות, הוא בא ללמד אתכם איך צריך לעבוד. מאיפה לי לדעת שזה טוב מכם, על מה צריך להקפיד ואיך. לא צודק? הוא צודק, תקשיבו לו. למה אתה מתערב באמצע שאני... תעשה לי טובה ותתפזר. טוב, תראו, נכון שאני הלכתי ולמדתי את הנושא הזה לעומק, מתוך תחקירים של מאות תאונות בכל מיני מקומות, מתברר שמה שבאמת מסוכן זה סכנה שאנחנו לא מודעים לה. אבל מה, אתם נראים לי בני אדם עם ניסיון. אני לא מאמין. מה זה, יום הולדת, בר מצווה, מה אתם אומרים? שלום, מה, השתגעתם? תנו לעבור. אתם יודעים מה? במקום סתם לבלבל לכם את המוח עם מה שאתם כבר ממילא יודעים, בואו נשב ככה בשקט חצי שעה, נעביר את הזמן של הקסטה, שלא יגידו שלא עשינו כלום. מה? אם יעבור המנהל, תעשו לי סימן, ואז ככה נהיה רציניים, אוקיי? אחר כך נתפרק כמו חברים. הולך? איי. פועל נהרג שנפל דרך גג אסבסט מגובה 8 מטר. הכותרות האלה קופצות לי מול העיניים. פשוט קופצות. כל יום. כבר נשבעתי 1000 פעמים שאני מפסיק לקרוא עיתונים. זה פשוט נורא. אתם יודעים מה? רק בשביל שלא ישעמם, תרשו לי לשאול אתכם שאלה 2. ככה בשביל לוודא שזה בסדר, אוקיי? ושאתם באמת מכירים ויודעים הכל. שחס וחלילה, לא שאני אומר שזה יקרה, אבל שחס וחלילה אני לא אפתח את העיתון ואקרא עליכם מחר. זאת אומרת, ושזה לא יהיה על המצפון שלי, שאפילו לא בדקתי אם אתם בעניינים. צודק? ידעתי שתסכימו איתי. אז ככה, בואו נגיד, חורף, קור כלבים בחוץ. מה זה קר? הגשם רועד מקור. הרוח מתחננת שידליקו את הנורים. אני כמו אידיוט שכחתי לקחת את הכפפות. זאת אומרת, מעיל יש, צעיף יש, מטריה יש, כפפות אין. אני מת להגיע הביתה כבר לשבת מול התנור, כופות לי הידיים, מה עושים? איפה לשים אותם את הידיים? בכיסים? אתה יודע מה, רעיון? לפחות יד אחת תהיה מחוממת. זה דווקא רעיון לא רע. תודה רבה. יד בכיס, אין שום בעיות. קדימה. אוי, מי זה האידיוט שאמר ידיים בכיסים? בסדר, אל תענו לי, אני יודע זה אני. בן אדם עם רמת בטיחות יסודית רץ עם ידיים בכיסים. אתם לא יודעים כמה זה מסוכן? לא! תנועה עם ידיים בכיסים, הן בהליכה, הן בריצה, מסוכנת מאוד. שקט, מדוע? שקט אמרתי. כי אפשרות ההגנה על עצמך בעת מעידה או נפילה, או כשמשהו נופל עליך, למה אתה עושה שטויות כאלה? מצטמצמת ביותר. כשהידיים בכיסים אי אפשר לשלוף אותן בזמן כשמשהו נופל עליך. אז איך אומרים החכמים? טיפש לומד מניסיון של עצמו, חכם לומד מניסיון של אחרים. לא, אתם אכזבתם אותי. לא שאני הולך לספר את זה למישהו, אבל לא לדעת דבר כזה פשוט. תכף תגידו לי שאתם סוחבים את הסלים מהשוק או מהמכונית ביד החזקה שלכם, רע מאוד. היד החזקה צריכה להיות פנויה כדי להגן על הגוף במצבי חירום. אתם יודעים כמה גפיים וראשים נשברים בשנה רק בגלל שאנשים לא מודעים לסכנות האלה? אל תשאלו.
יותר טוב שלא תשלוח. אתה אדם אוהב את עצמך, כל עבר ובוטה מאוד יקר לך. אתה אדם אחראי ויש תלויים בך, אז הפתיחות חביבי דרך בשבילך. עכשיו נתחיל באלף. למה א'? כי א' זה אוזניות, והאוזניות הן חלק מציוד המגן האישי. נזקי שמיעה אינם הפיכים, ובמילים פשוטות שמיעה שנפגמה בגלל רעש מוגזם לעולם כבר לא תחזור להיות מה שהייתה. אז מה הברירה? כמובן האוזניות. אתה מוכן להפסיק את הרעש? אני לא שומע שום דבר. אתה מוכן להפסיק? אני לא שומע שום דבר בגלל הרעש של התופים. אתה מוכן להפסיק? רגע, אתה לא שומע שום דבר בגלל הרעש של התופים. מה? סליחה? אני לא שומע כלום, זה בגלל הרעש של התופים. למתופף אין ברירה. הוא חייב לשמוע את המוזיקה, אבל לכן, הרי יש ברירה, נכון? מה? ומאלף אנחנו עוברים לכף. למה כף? למה כובע. איזה כובע? כובע אופנתי מאוד. באופנה היפה ביותר השנה, כמו בכל שנה, כובע נשי יפהפה. בעל קווים עגולים ורקים, כובע שמסתיר טפחיים ומכסה עוד טפח להגנתך. שיער מטופח, גולש וארוך עלול להיות מסוכן מאוד. ולגברים מציעה האופנה התעשייתית מבחר מגוון של כובעי מגן קשיחים, תחת הכותרת מיהו גבר? מי שיש לו ראש שלם על הכתפיים. לכן השנה, כמו בכל שנה, הכובע באופנה. וזהו, גבירותיי ורבותיי, המראה האינטליגנטי. המילה האחרונה אצל מי שעיניו בראשו. הקפידו על הרכבת המשקפיים בכל עיסוק המחייב זאת. ומקצה הראש לבהונות הרגליים. השנה הסגנון שלם, פשוט ואלגנטי. ואל תיתן למראה הרך להטעות אותך, הן אולי נראות כלילות, אך הן קשוחות ובלתי חדירות. מאסטרו, בבקשה. מה אתם אומרים? הביצה נשארה שלמה או התרסקה? השתמשו נכון בציוד המגן האישי.
עבדו בכלים המתאימים והגנתם על עצמכם ועל חבריכם הפועלים. זהו האלף בית של הבטיחות. שימו לב שלומפרים. סליחה, זה לא אתם זה. אוקיי, שם. שם. תן לי הקשב. אוקיי. מה זה החולצה הזאת? תראה איך זה נראה. תראה את השרוולים שלך. ככה הולכים עם שרוולים. מה זה? איזה מין צורת תסרוקת, איזה מין שיער. מה עם הקומטה? סליחה, הכובע. בכלל תראה איך אתה עומד, תעמוד זקוף, תעמוד. זאת את. לאן אתה מסתכל? מסתכל ישר. אוקיי. תעמדי גם את, זקוף! זקוף! הבנתי. אוקיי. אתם בטח חושבים שכל מה שיש לי בראש זה המילה משחת נעליים, אה? יש לי חדשות בשבילכם. הופעה מרושלת היא הופעה מסוכנת. ועל כן, הרשו לי לשאול אתכם 3 שאלות. שאלה ראשונה, מה אתם מצביעים? עוד לא שאלתי, להוריד ידיים. מה הקשר בין השרוכים לבין קווי הגב של אפרים? שאלה שנייה, להוריד ידיים. איך הציל קיפול תקני של השרוולים את חייו של בז'רנו? שאלה שלישית, להוריד ידיים. אני אשאל אותה אחרי שתענו על 2 השאלות הקודמות. בבקשה, מישהו מוכן לענות תשובה לשאלה הראשונה? אסתר. מה התשובה לשאלה הראשונה? מה הייתה השאלה? מה גרם לכאבי הגב של אפרים? כן, כן. והתשובה? השרוכים של אפרים הם שגרמו לכאבי הגב שלו. איך? זה היה ככה. בערך ב10:30, לפני 2 אפרים זלזל בשרוכי הנעליים. הוא התעצל לקשור את השרוך הפרום ודרך עליו בטעות במדרגות. 2 חוליות סדוקות. עכשיו אפרים יודע את תחזית מזג האוויר יותר טוב מהתחנה המטאורולוגית. באמת נכון, הרס"ר. איך שהגשם עוד לא חוסב לרדת, אני כבר מרגיש אותו פה, בעצמות. כן. תשובה לשאלה מספר 2. מה אתה מצביע כל הזמן? מה יש לך? תראה איך אתה נראה, תכניס את החולצה לתוך המכסיים קודם כל. אוקיי. מה התשובה לשאלה מספר 2? אז ככה, בז'רנו הוא עובד על המסור, והוא תמיד מקפיד על הופעה מסודרת. את השרוולים הוא מקפל פנימה תמיד כמו שצריך. למה כמו שצריך? כי הופעה מסלומפרת זה הופעה מסוכנה. מסוכמת. גם. ועכשיו, לשאלת המחץ. האם המכונה של שולה היא המצאה אינדיאנית, ואם כן, כיצד שולה תילחם בה? בעזרת אקדח, סוס, וכל המוקרים. קרקוף הינו המצאה אינדיאנית. אפשר למנוע את הקרקוף, לא בעזרת אקדח, לא בעזרת סוס, אלא בעזרת כובע ועוד פעם כובע. הרבה פועלים ופועלות מאבדים במשך השנה חלקים גדולים מהקרקפת בגלל הסתבכות השיער במכונות. שולה! לאן אתה מסתכל? אליך. בדיוק ככה. שולה. ספיר. שולה. על נקודות הסיכון במכונות, ספרי לנו. יש נקודות מעיכה, ויש נקודות חיתוך, ויש נקודות גזירה, ויש נקודות משיכה וצמיתה. שורה בחזרה, 1, 2 של שולה. היא נחמדה, שולה.
אתה משוגע, מה אתה עושה פה? מה אני עושה פה? צועק עליי, מה אני עושה פה? מה אני עושה פה? כן, רציתי לדבר איתכם על סביבה. על סביבה מסוכנת. סובה אחד, רד מהכביש! קוקו. מי שרי, איך אתה מרגיש הבוקר? très bien, alors, bien, יופי. Alors, bon, הסביבה בה הפציינט נמצא עכשיו היא סביבה בטוחה. מהם המאפיינים של סביבה בטוחה? alors, סביבה שאין בה מכשולים, סביבה שגבולותיה מוגנים ושהמסתובב בה מוגן גם בפני עצמה. מרד! אל תעזור לי! האם יש עוד מקום בטוח כמו הסביבה הזאת? לא! כל סביבה היא סביבה מסוכנה, מרד! אל תעזור לי! יש סביבה מסוכנת יותר, ויש סביבה מסוכנת פחות. alors, האם אנחנו יכולים לעשות משהו כדי להפחית את הסכנה שבסביבה? לא! oui, non. אוקיי, הלאה. לאט. כל מה שאתם רואים פה על המסך נכון גם לגבי סביבת העבודה במפעל. הסיכונים נמצאים בסביבה במקומות שבכלל לא ציפיתם להם. מכשולים בדרך הם סיכון נפוץ. כמוהם חסימת צירי תנועה. רצפה רטובה ומשומנת מונעת מאיתנו את השליטה בתנועותינו ועלולה לגרום לנזקים חמורים. אי סדר יכול גם הוא לגרום לאסון. בסך הכל, האמצעים להפיכת הסביבה לבטוחה יותר הם פשוטים מאוד. יש רטיבות או שמן על הרצפה בסביבת עמדתך, נגב אותה מיד. שמרו על דרכים פנויות. אל תעמיסו מדפים באופן בלתי יציב. הקפידו על גישה פנויה למטפי אש ולפתחי מילוט. כל מה שצריך זה מודעות ורצון טוב. תן עוד מבט. נכון שלא מדובר במטעני חבלה, אבל כל מפגע עלול לגרום לחבלה. אתה אדם אוהב את עצמך, כל עבר בבוטה מאוד יקר לך. אתה אדם אחראי ויש תלויים בך, אז הפתיחות חביבי דרך בשבילך. טוב, לא טוב. לא טוב? לא טוב. לא טוב. לא טוב! אוקיי. מה את רואה שם? אף פעם לא תעבור מתחת לסולה. אוקיי, הבנתי, לא לעבור מתחת לסולה. מה בעניין חתול שחור? חתול שחור זה בסדר, אבל לא לסולם. הנה תראה. אני לא רואה שום דבר. פה! חתול שחור זה סתם אמונת פלא.
מעבר מתחת לסולם זה כניסה מיותרת לסביבה מסוכנת. 50 שקל. זכרו היטב, הדרך הבטוחה היא הדרך העדיפה. הימנעו מסביבה מסוכנת ותגיעו בשלום. חכם לא נכנס לבוט שפיקח אולי יצליח לצאת ממנו. הרבה תאונות נגרמות בגלל אי הקפדה על נהלים. כשיש סכנה שלא ידעו שאתם מטפלים או מתקנים מכונה והדבר דורש ניתוק של החשמל, יש להתקין שלט אזהרה ולנעול את לוח החשמל. המפתח יהיה בכיסו של העובד המתקן ורק הוא יוכל לחדש את הזרם בגמר העבודה. על חוסר תאום משלמים לפעמים ביוקר. בעבודות רבות הנהלים מורכבים יותר ואין חוכמות. יש להקפיד עליהם כך שלא תקרה תאונה. מה זה? הכינו סעיף חדש שיש לחתום עליו בטופס? כנראה שפעם הסעיף הזה לא היה קיים ותאונה נגרמה בשל כך. ואחרי הכל, סידרתם הכל, ניקיתם, הברקתם, צחצחתם, התלבשתם, אתם מקפידים על הנהלים, עובדים בשיא הזהירות. האם הסביבה שלכם בטוחה? לא! האם היא מסוכנת? Oui! כן, אבל פחות. הסכנות עדיין קיימות, ולפעמים נגרם הבלתי צפוי. חשבתם על משהו, איבדתם ריכוז, איזו בעיה הטרידה אתכם, או שסתם שריר התכווץ, קרסו להתעקם, סתם עייפות או סחרחורת. אנחנו בני אדם, לא? כאן בא המיגון להצלתכם, רשת הביטחון הפרטית שלכם. החוק ותקנות הבטיחות מחייבים מיגון למכונות השונות. כל מכונה והמיגון שלה. אינכם יודעים מה המיגון המתאים? פנו למנהל או לנאמן הבטיחות. בשום אופן אל תוותרו על המיגון. זאת זכותכם וחובתכם גם יחד. אתה יודע מה השעה עכשיו? 11. אחרי 12. איפה היית? מה איפה הייתי? איפה הייתי? דיברת עם אברהם. ומה הדיבורים האלה עם אברהם? התלכלך לך הצווארון בליפסטיק, אה? איזה ליפסטיק? מה ליפסטיק? אסתי, זה לא מה שאת רואה, זה...
אתם חושבים שאתם יודעים מה הולך לקרות כאן? ברור לכם שהולכת להיות כאן תאונה. היא לא ישנה חצי לילה, היא עצבנית, הראש שלה לא מפסיק לעבוד. בואו נתקרב עם המחשב מטר שלנו, שהרכבנו אותו על גבי המצלמות האלקטרוניות שלנו, כדי שנוכל לראות מה הולך בתוך הראש של התופרת שלנו. מה אני רציתי להגיד? מה? אנחנו פשוט ראינו קטע מהסרט הטורקי הפרטי שלך. מה זאת אומרת? קטע הזה אתמול בלילה שהיה בינך לבין בעלך, זה קרע לי את הלב. קרע לי את הלב, מה אני אגיד? אבל מה, עכשיו את עובדת ליד מכונה מסוכנת, את צריכה להיזהר. את צריכה לשכוח מכל הצרות שלך. לנקות לך את הראש מכל הבעיות הפרטיות ולהיזהר. אבל אני אישה רגישה. על זה בדיוק הייתי רוצה שנתמקד עכשיו. בי? לא, בך, בגורם האנושי. כל אחד מאיתנו מביא את הבעיות האישיות שלו גם אל העבודה. הנה לדוגמה, מה מטריד אותך? המשכנתה, אלא מה? אלא מה? מה מטריד אותך? הבן שלי חולה בחזרת. שיהיה בריא. ואותך? לא חשוב. למי אין בעיות אישיות? יש אחד שלא ישן בלילה בגלל שיש לו תינוק, יש אחד שלא ישן בלילה בגלל שהוא רווק ואוהב לבלות, יש כאלה שעובדים הרבה שעות נוספות או בעבודות אחרות. אבל זה לא אומר שתמיד יש תאונות בגלל הבעיות האישיות. ככה, בואי רגע. בואי הנה רגע אחד. תסתכלי על הפועלת הזאת, את רואה, לה יש בעיה עם הילד שלה. נו. בואי נתקרב אליה עם המחשב מטר ונראה על מה היא חושבת כאשר היא עובדת על המכונת תפירה. זה לא יכול להיות. משהו פה לא בסדר. להפך, דווקא כאן הכל בסדר. היא לא חושבת. היא כן חושבת, אבל היא חושבת על מה שצריך. היא עובדת עם המכונת תפירה ורק על זה היא חושבת. זה לא קל, להפך אולי זה קשה, אבל היא שוכחת מהצרות שלה. זה לא עוזר לילד, אבל זה בטוח עוזר לביטחון של הידיים. אני הסכמתי לשחק בסרט בתפקיד של תופרת רק בתנאי אחד, שהסרט הזה לא ישתמש באמצעים של הפחדה. אבל אסתי, מה אני בסך הכל מנסה לומר לך? שלפעמים רגע אחד של חוסר ריכוז גורם לתאונה. שטויות, לי זה לא יקרה. שמעת מה שהיא אמרה? מה אמרתי? את סיסמת המפתח לעידוד תאונות. לי זה לא יקרה. מה? העלפתי אותה? מה אני אמרתי? אסתי, מה אני עשיתי? אסתי! האם תוכל לומר לנו מהו המנכ"ל אריאלי? כמה פועלים ממפעלך שאמרו לי זה לא יקרה, שוכבים היום בבית חולים, והאם תוכל למצוא לנו מידע על מצבם המדויק? ובכן, ככה, אני מצטער, אני לא רופא, לא מוכנה, זה לא בא בחשבון. אני מבקשת את תולצת לי את הכתבה. ההפחדה הזאת, אתם שומעים אותי? ההפחדה הזאת היא לא אפקטיבית. זה טלוויזיה. זה לא נכון, זה לא לעניין, זה לא משמעותי, אין לזה שום צורך, וזה לא אסתטי. אברמיקו, תעביר אותנו בבקשה למקום אחר. מה? אברמיקו. מי לא קורא את ההורוסקופ? ואפילו אם לא, מי מאיתנו לא אומר לעצמו מדי פעם. אם שם למעלה החליטו שאני אוכל אותה, אז אני אוכל אותה. ואם לא, אז לא. צודק? רק מה? יש לי חדשות ישנות בשבילכם. מי שאומר לי זה לא יקרה, כמעט בטוח שזה יקרה לו. או מי שאומר דווקא לי זה יקרה, יש לו סיכוי טוב שזה לא יקרה. הנה דוגמה נהדרת. כמו שאתם רואים, כל הפועלים יכולים לראות את הסולם. יש כאלה שמחליטים לעבור מתחתיו, יש כאלה שמחליטים ללכת מסביב.
במקרה מתקרב לכאן פועל שעשה איגוף נכון, אנחנו נתקרב אליו ונשוחח עמו ונברר מדוע פעל נכון. בוא הנה, תעמוד כאן ותאמר מה את עושה פה? מה אני עושה פה? השחקן שצריך לעשות את הפועל לא הגיע, אז אמרו לי לשחק את התפקיד. באמת, כל אחד עושה פה מה שהוא רוצה. אבל למה הלכת מסביב? זה מה שמעניין אותי. מה קרה לך? אתה לא רואה שיש פה סולם? נו, אז מה? נו, אז מה, שאני אעבור מתחתיו ויפול לי משהו על הראש? לא, צודקת, 100%. בוא הנה. אתה ראית את הסולם, נכון? כן, למה? למה עברת מתחתיו? תעשי לי טוב, אני יודע מה אני צריך לשאול, אוקיי? מה אני שואל פה? למה עברת מתחתיו? למה עברת מתחתיו? אבל אני נזהרתי, עברתי מהר. באמת? בוא תראה את עצמך. מה זה, צילמתם אותי? טלוויזיה? כן. מתי מראה? אתה תסתכל, אחר כך נדבר. אתה רואה את הסולם. אתה מבין שמסוכן לעבור תחתיו? מי זה? היא... אז אל תתחמק מהשאלה, תענה לה. בוא'נה, מה קרה לכם? אפשר לחשוב שעברתי באור אדום. עברת. אני? אתה ידעת שזה מסוכן, אבל התעצלת ללכת עוד כמה מטרים וסיכנת את עצמך שלא לצורך. ובגלל מה? רק מי זאת? אני אגיד לך למה זה קרה לך. אתה בוודאי אמרת לעצמך, לי זה לא יקרה. לילדים שלכם לא הייתם נותנים לשחק ברולטת כביש, נכון? אז גם אתם, אל תאמרו על אחריכם. אנחנו נוטים לזלזל בסכנות רבות מתוך מחשבה מוטעת שלי זה לא יקרה. אל תסמכו על המזל. הסירו את המפגע או שתימנעו ממנו. רק כך תגנו על עצמכם. אתה אדם אוהב את עצמך, כל עבר וגותך מאוד יקר לך. אתה אדם אחראי ויש תלויים בך, אז הפתיחות חביבי דרך בשבילך. אז מה בסך הכל רצינו להגיד? כולנו בני אדם, נכון? ובני אדם נוטים לעשות שגיאות. בואו נעבוד לפי הספר. נשתדל להתרכז בעבודה ולגלות ערנות, והכי חשוב, אף פעם אל תגידו, לי זה לא יקרה, כי זה קורה, והרבה יותר מדי. הזהירות בעת מודע,